בוקר טוב לכולכם, איזה בוקר יפה. ואני כבר קמתי מוקדם למקלחת, לבשתי יפה, והרמתי שיער, להיות קצת שונה ומאושרת כל כך. ואני מברכת רואה אתכם בכל טוב, כמה טוב בעולם, כמה יפה וחשוב. ואנחנו פה מבלים מקור יפה, הרבה יותר טוב מלחיות במערה. ויש לנו בית וקורת גג, ובפנים לא קר. ולא חם כמו בחוץ. כמה טוב להיות עם עצמנו ואיתכם. איתכם אומנם מרחוב אבל אתם פה בלב. ואני כל שמחה מרוצה מהכל. שהעולם יהיה רק יותר טוב. וכולנו נהיה טובים אחד לשני, ונעשה הכל למעננו ואחרים. אנא, שהיא תהיה לכם שבת מוצלחת, ונהיה תמיד עם חיוך על השפתיים. שלום לכם, וחולטו בשמחה, אני מאושרת. להיות כאן איתכם. שלום, שלום, שלום.